גלץ. תודה רבה נועם. עכשיו איתנו שני חברי כנסת, יושבת ראש מרץ בכנסת זהבה גלאון, בוקר טוב זהבה. בוקר טוב רזי. חבר הכנסת זאב אלקין, יושב ראש הקואליציה וסיעת הליכוד. זאב, בוקר טוב גם לך. בוקר טוב רזי. בואו נדבר על הדילמות של כניסה קרקעית, ואני רוצה להשמיע לשניכם שוב את אותו קטע שמשך את תשומת ליבי אמש, וגם עורר הרבה כעס בקרב חיילים ומפקדים בשטח שאיתם נדבר יותר מאוחר. הנה שר החוץ אביגדור ליברמן באמירה, איך נאמר, כנה ביותר ברעיון אתמול לוויינט. במצב שכזה להוביל מהלך כה דרמטי אחרי שלא עשינו אותו ארבע שנים, חודשיים לפני הבחירות, אין טעם. אם לא תהיה ברירה, נלך עד הסוף. אם יש ברירה, צריך להשאיר את ההחלטה הזאת לממשלה הבאה. זאב אלקין, כנות מיותרת? אני לא חושב שזה כנות מיותרת, אני חושב שזה תיאור נכון של המצב, רק חסר שם עוד הנחת עבודה אחת שאני מניח שהייתה, אבל היא מסבירה את האמירה. זה לא חוכמה להיכנס, ויכול להיות שלא תהיה ברירה. השאלה מה אתה עושה אחרי שנכנסת, ובהנחה שהכל עובר בשלום, אמנם ברור שיהיו מחירים לבשלום הזה, אתה כבשת את עזה או עשית מה שעשית בעופרת יצוקה, מה עושים הלאה? אם יוצאים, אז עולה שאלה בשביל מה נכנסת. אם אתה יכול, בלי להיכנס, להגיע לאותן תוצאות כשתגיע כשתוצא, אין טעם להיכנס. לא, ליברמן לא חושב שאפשר להגיע לאותן תוצאות, וצריך להגיד שהוא גם מוסיף, אם נכנסים צריך להיכנס עד הסוף, ולא לצאת כפי שיצאנו באופרת יצוקה, אבל הוא מוסיף, אבל לא עושים את זה חודשיים לפני בחירות. זאת בדיוק הנקודה. המטרה כרגע, וזאת המטרה שהממשלה הציבה, והיא אומרת את זה באופן ברור, להזיר שקט וביטחון לתושבי הדרום, ולא ליום יומיים ולא לחודש חודשיים, אלא לתקופה ארוכה. זאת המטרה. אם אפשר להגיע למטרה הזאת בלי כניסה, ואם במצב הנוכחי ברור שאין החלטה ישראלית דרמטית לחזור לעזה לתקופה ארוכה כדי לעשות שם סדר כמו שעשינו בחומת מגן ביהודה ושומרון, אז באמת אם נגיע אחרי כניסה בדיוק לאותו מקום, אין סיבה להיכנס. יכול להיות שלא תהיה ברירה. אני רוצה שכולנו נבין שאם אנחנו לא נצליח להגיע להבטחה של שקט לתקופה ארוכה, הבטחה ברורה וחדה, אז לא תהיה ברירה להסיק את זה דרך הכניסה. טוב, תישאר איתי על הקו, זה ואני אחזור אליך. הכניסה של הכניסה תהיה אותו דבר, אין טעם. בסופו של דבר, ואני חושב שנצטרך להתמודד עם זה באמת בשנים הקרובות, אני חושב שלא יהיה לנו מנוס מלעשות אותו דבר מה שעשינו בכל מה אלקין, אנא ממך, תישאר בהאזנה. זהבה גלאון, את יכולה לתת סוג של, איך נאמר, ציון לשבח? לפחות על הכנות של שר החוץ? אני חושבת ששר החוץ, אני הייתי אומרת את זה, נרגע מהספין הראשון שהוא והממשלה הסתחררו, ופתאום הובין שיש עולם. אז הקצה והאדום נשמוקת ברעים. אנחנו לא מקבלים גיבוי אוטומטי מהעולם להרחבת המבצע ולמהלכים קרקעיים. כבר ראינו איך הם הופכים למתכון בטוח לתסבוך הדמים, ופתאום אני חושבת ששר החוץ הזה בהחלט לשבחו הבין שהרחבת המבצע כרוכה גם בסיכונים מדיניים, גם בסיכונים אזרחיים. יש לזה השלכות מדיניות, הסברתיות, כלכליות, חברתיות. אני לא מבינה איפה הם היו קודם, דרך אגב. למה הם לא לקחו את זה בחשבון? תשמע, אני משאר לעצמי שמפקדים וחיילים מילואים ששומעים את הדברים האלה ונמצאים בשוחות שלהם ובשטחי הערכות אומרים סליחה, בעצם משתמשים בנו. אז אני יכולה להבין אותם רזי, תראי. קודם כל, ברגע שהממשלה הלכה למהלך הזה, אני התנגדתי, אני חשבתי שצריך ללכת מרץ, וכל חבריי במרץ חשבנו שצריך ללכת להידברות ולנסות להגיע להסכם הפסקת אש בלי כל השחרות. להידברות עם מי? אני אגיד לך בדיוק עם מי. להידברות באמצעות המצרים עם החמאס על הסכם הפסקת אש ארוך טווח. עכשיו, אני מאוד יכולה להבין את חיילי המילואים. גם עשו כאן מהלך שלא היה כדוגמתו. גייסו מעל 50 אלף חיילי מילואים. לגיוס עצמו יש דינמיקה. אני יכולה להבין איך רוצים להלך אימים באמצעות גיוס המילואים. אבל יש דינמיקה. אנשים יושבים בשטח. אני פשוט רואה זה כל החברים של הבנים שלי, והם לא מבינים אם מראש ידעו שלא ייכנסו, ואני מקווה שחשבו מראש שלא להיכנס, או שגם אם חשבו להיכנס, פתאום הם הבינו שלא הכל פתוח. אז אני חושבת, רזי, שכרגע, מעבר לתחושה של חיילי המילואים למנהיגות, כן. נדרשת, הייתי אומרת, גם תבונה וגם איזושהי נקודה שבה הם אומרים... אוקיי, תשארי איתי. להידברות. כן, זה.
אני רוצה להזכיר לכולנו שכנראה שיש לנו זיכרון קצר. אני זוכר היטב את הימים של מלחמת לבנון השנייה ואת הביקורת הקשה של ועדת וינוגרד. על מה היא הייתה? על זה שמיד כשהתחיל המבצע והיה ברור שיש סיכוי שתהיה כניסה קרקעית, לא גייסו מילואים, ואז כשהתברר שצריך לגייס, חיכו שבוע עד שגייסו ועד שהתארגנו. ולכן הפעם הפיקו לקחים, הפעם גייסו מילואים מראש, כי באמת יש סיכוי שלא תהיה לנו ברירה אלא להיכנס קרקעית, כי הביטחון של תושבי הדרום הוא גובר על הכל, ואם לא יהיה ניתן להשיג את זה במצב הנוכחי, אז לא יהיה מנוס מהכניסה. אז הפעם גייסו מילואים מראש, כדי לא לעשות את הטעויות של מלחמת לבנון השנייה, ואז למצוא את עצמנו מדשדשים עד שמגייסים מילואים, ופתאום עכשיו אני שומע לפעמים מפה ולפעמים משם ביקורת, אז בשביל מה גייסו? בדיוק בשביל זה גייסו, שאם יהיה צורך, ויכול להיות, שוב, עם כל החוסר רצון של כולם, יכול להיות שיהיה צורך, שלא נעשה אותם טעויות. אבל אתה שוכח להוסיף נתון או משתנה נוסף. זאב, אתה שוכח להוסיף את העובדה שאמר כאן שר החוץ שיש הבדל בין כניסה קרקעית כשהממשלה היא ממשלה טריה לבין כניסה קרקעית כשהממשלה יודעת שבעוד חודשיים יש קלפיות. אבל יש דבר אחד שהוא גובר על הכל, ואני חושב ששר החוץ בוודאי יסכים איתי. הביטחון של אזרחי המדינה הוא דוחה כל שיקול פוליטי ודוחה בחירות, דוחה הכל. לכן אם יש דרך להבטיח את הביטחון הזה בלי כניסה, בוודאי בלי החלטה מרחיקת לכת לגמרי לשנות את המציאות בעזה, מוטב. אם אין דרך לעשות את זה, הבחירות יזוז הצידה, הכל השיקול פוליטי יזוז הצידה, וכל ממשלה, ויש לנו ממשלה, גם בתקופת בחירות כן. יש לנו ממשלה, היא אחראית לביטחון שלי, שלך, תושב באר שבע, ותושב אשקלון, ותושב שדרות. כן, זהו הגלון. אני רוצה להשיב על זה, תראה, הטיעון של שר החוץ, שזו ממשלה ושל כהונתה, הוא טיעון לא רלוונטי, זה היה צריך לעמוד לנגד עיניהם לפני שהם החלו במבצע הזה. מה ששר החוץ הבין, מה ששר החוץ הבין, שזה לא משנה שיש חברי כנסת שיש להם פריימריז והם מתלהמים ומליטים את הרוחות ויש שרים שהם מחרחרי מלחמה. שר החוץ הבין שמהלך כזה זה מהלך, הייתי אומרת, פשוט מטורף. כניסה קרקעית זה אומר לכבוש מחדש את עזה. ולא יהיה, תרשה לי חבר הכנסת אלקין, ולא יהיה לזה גיבוי, לא יהיה לזה גיבוי. אם רוצים, ביטחון אמיתי, חבר הכנסת אלקין, תרשה לי, גם שר החוץ הבין מה שאמרו לו בעולם, שאולי אפשר להשיג ביטחון זמני בכוח, אבל אם רוצים ביטחון אמיתי, הדבר הזה יצטרך להיות באמצעות...